הנה, רגע, תביא, תראה לי את מה ש... תראה לי זה. אני לא רואה. אופי. מה זה? אז בגלל שאתה אוהב בנעים, נכון? יאללה, קדימה, פתח. בואי תראי, תראי מה הוא עושה. תראי לי מה יש לך ביד. תראי לי את מה יש לך ביד. וואו. בינתיים עד שבנה פותח. וואו. מה? פתחת כבר את הכל? שם. מה כבר הוא הוציא? לי שזה הפוך. הראש שלי, כן, בדיוק. כן, תנסה. או. תראי, תראי לי אותו למצלמה. אני. יופי. רגע, מה הוא מחזיק עכשיו? בואי לשים את ה... בואי לשנייה, ככה איזה מוליה, ככה. מה, את רואה גם כן מה שאני רואה? שעות. את רוצה לראות? תראי. עכשיו תראה לי את העת חפירה. את העת לידו. את רוצה לשבת לידו? כן. תשבי לידו. אה, מה זה? אה, רגע. אני. אה, הנה, הוא מחזיק את חפירה ביד. גם אני. את רוצה להחזיק? כן. יופי. רגע, תראה. בעדינות? מה? גם אני. בעדינות, נכון. את רוצה לצלם? כן. תראה לי, תשאיר אותו. מה זה? מי הולך לחפור? מי הולך לחפור? תראה לו את הראש שלו. הנה הוא. וואו, נחמד. אבל אני לא רואה את זה. הנה, בואי אצל מאלה. או!